חג סוכות. חג שאנחנו יוצאים מהבית ויוצאים לסוכה. יש הרבה אנשים זה קשה להם מאוד לישון בסוכה. זה באמת לא פשוט לישון בסוכה, אתה רגיל במיטה, בחדר לישון. אני יוצא לסוכה, מצווה שהיא מצווה של מאמץ לצאת מהבית. אומר רבנו אריה הקדוש, אם נגזר על האדם חס וחלילה בשנה הזאת, בראש השנה, ביום הכיפורים, כתב עליו שחס ושלום הוא ימות, חס ושלום הוא יהיה עני, חס ושלום הוא גזרות וצרות, אומר גלות מחפרת. עצם הגלות שיצאת מהבית החוצה וישנת מחוץ לבית, זה גלות, זה מחפר במקום מיטה, במקום עניות, במקום צער. תיקחו את המצווה הזאת כברכה. תצאו לסוכה, תשבו בסוכה, תתאמצו בסוכה. גדולי עולם היו נזרים שלא לאכול ולא לשתות שום דבר מחוץ לסוכה. אבל לא חובה, העיקר סעודות בתוך הסוכה, לישון רק בתוך הסוכה. בזכות זה תנצלו מכל גזרות רעות ותהיה לכם שנה מבורכת במקום מכל כל.